סיפוך של הגדה המערבית שמדברים עכשיו. פוליטי, נו. כן, פוליטי. מה דעתכם? יותר ספציפי? אם כדאי למדינת ישראל לספח? לא לספח בשום פנים ואופן, לא לספח. אוקיי, למה? לא, חד משמעית. צריך להגיע לאיזשהו פתרון, שתי מדינות, שני עמים, שתי מדינות לשני עמים. אנחנו חיים פה, הם חיים פה, אז למה לא פשוט לקבל... אסור לנו לקחת אחריות על כל כך הרבה... למה? להסביר למישהו מחו"ל שלא מבין. אוקיי, תחשבו מה יקרה אם 2.5 מיליון פלסטינים ייכנסו לישראל. לצורך העניין, יהיו להם זכויות שוות כמו שלנו או לא? אם לא יהיו להם זה מדינת אפרטהייד וזה לא מה שאנחנו רוצים. ואם כן יהיו להם, אז זה לא יהיה מדינה יהודית, זה יהיה מדינת כל אזרחיה, וזה משהו שצריך להגיע אליו אם כל העם רוצה את זה, ונראה שלא. אז כאילו, לדעתי זה לא יעבוד. משהו לא עושה? גם יש יותר מדי דעות חלוקות אחד עם השני, התנגשויות, גם מהצד שלנו, גם מהצד שלהם. אני לא רואה איזשהו סיכוי שאפשר לחיות ביחד. הנה עובדה שאנחנו לא מצליחים להגיע לפתרון הכי בסיסי. אנחנו שני עמים נפרדים, תנתקו את זה, וכל אחד יתחיל משל עצמו, אי אפשר לאחד, זה לא אותה תרבות. השאלה זה, האם הסיפוך של הגדה המערבי זה רעיון טוב? כן, רעיון מצוין. כן, ושאתה אומר סיפוך, זה כאילו גם החלקים של הפלסטינאים, הערים? גם החלקים של הפלסטינאים, גם הערים של הפלסטינאים, ובעיקר שיהיה שלום, שנוכל לחיות פה. איך זה יגרום שלום? שאולי זה מה שיספק את הצד הזה של הערבים. כל הערבים שגרים שם, אולי יספק להם את מה שהם צריכים, ואת כל התנאים והשירותים שהם צריכים לקבל. אוקיי. וזה יכול לשפר מאוד את החיים של האוכלוסייה שם. רגע, אתה חייל ואתה שורת שם? אני לא משרת שם, אני לא שוהה במקומות כאלה. שנייה. לא הגעתי לשם כל כך בזמן האחרון, ואני לא חושב שאני גם אגיע, אבל אני חושב שזה יעזור. אוקיי, וזה אומר שאם זו מדינה אחת וכולם עם אותם זכויות, מישהו מג'נין ורמאללה יכולים לעבור ולקנות בית פה, בלי בעיה. זה בעיה אחרת, כי זה תלוי באיזה שטחים הם יגורו ובאיזה מקומות. אבל אם זו מדינה אחת, כולם שווים וכולם יכולים לגור איפה שהם רוצים. אבל זה לא יכול להיות מצב כזה, בגלל שמדינת ישראל לא מאפשרת, האוכלוסייה בישראל לא מאפשרת את הדברים האלה, והם יקבלו יחס גרוע במקומות אחרים. גם אם הם אנשים טובים וגם אם הם אנשים פחות טובים. למה? מה זאת אומרת? למה? אתה מסביר למישהו בחו"ל שלא מבין למה הערבי ויהודי לא יכולים להסתדר, למה? בגלל שיש הרבה דעות קדומות והרבה סטיגמות על ערבים, והרבה מקרים שקרו על אנשים מוסלמים ושעשו דברים שנזכרים ואף אחד לא שוכח במדינת ישראל. ובסוף זה מגיע לכולם. מדברים עכשיו על סיפוך של הגדה המערבית, על יהודה ושומרון. אתם בעד? נגד? בעד מה? סיפוך של הגדה המערבית. מה זאת אומרת? שג'נין, רמאללה, זה יהיה חלק מישראל, הם מקבלים אזרחות ישראלית. לא, לא חושב. למה? למה? לא חושב שזה רלוונטי, לא חושב שזה מה שצריך לקרות. אוקיי, מה צריך לקרות? מה צריך? לא חושב שהם צריכים לקבל, זכות הישראלית. היום מדברים על הסיפוך של הגדה המערבית. אתה חושב שזה רעיון טוב? בוא נאמר, יש לי שתי דעות, אני לא רוצה אותם איתי. הפלסטינאים. כן, ואני לא רוצה, אני איתם. אבל אני בעד ארץ, אני מוכן לתת דוגמא את עכו, אבל תן לי על מה שאני גדלתי דוגמא בבית, ההורים שלי במרוקו, איך אומרים, שנה הבאה בירושלים, שנה הבאה בארץ ישראל. ארץ ישראל דוגמא, לפי ההלכה, אם משיח יבוא, הוא פוסח על עכו. עכו לא חלק מארץ ישראל. באמת? לא. אפילו הרמח"ל זה שמת פה בעכו, לא קברו אותו בעכו, קברו אותו מחוץ לעכו. עכו שייך, מחוץ לעכו שייך לארץ ישראל, עכו לא שייך. אבל איפה במפה מתחיל זה מחוץ לעכו. אבל איפה מתחיל בוא נאמר, על יד כפר מכר. איפה זה? כפר מכר? 5 דקות מעכו. אוקיי, בדרך לחיפה. זה לפי ההלכה שלנו. אז אני מוכן לתת את זה, תן לי את חברון. סתם, אני אומר. אוקיי. אני לא דתי, אבל אני בעד ארץ ישראל.
אוקיי. אתה מבין? אבל לא אבל מה בעד קורה- לספח אותם, לא. לא. אז למי עכו שייך? מה זה אני שייך? למי עכו שייך אז? היא לא שייכת לעם ישראל, בהלכה היא לא חלק בארץ In ישראל. the scripture this is not part of Israel. אז למי זה שייך? לבנון? לא, היא שייכת לישראל, היום היא שייכת לנו, בגלל שאנחנו פה. היום? אבל לפי ההלכה, Because we're here. לפי ההלכה But in the לא. scripture, לפי ההלכה, it doesn't mention. Akko doesn't belong. that's not belong to the Jews. עכשיו מדברים על סיפוך של הגדה המערבית. שמעתם את זה? לא. אם, כאילו, יש כמה פוליטיקאים שמדברים על לספח את ה... כאילו, שהחלקים הפלסטינאים יהיו חלק ממדינת ישראל. לא, הם לא יהיו. מה? הם לא יהיו. הם לא יהיו? לא, ממש לא. אוקיי, אתם יודעים מזה? לא ראיתם שמעתי על זה. חדשות? שמעתי. אוקיי, ואתם לא מסכימים. לא מסכימה. למה? ככה, כי זו מדינה יהודית. זו לא מדינה שלנו. אבל יש מלא ערבים פה, 20%. בסדר. אני דווקא כן מסכים. אוקיי, למה? אני מסכים כי זה גם מדינה שלהם, בסופו של דבר. גם פה, איפה שאנחנו נמצאים, בחיפה? כל ארץ ישראל. אוקיי. אז זה גם ארץ פלסטין, כאילו. אבל יש כאלה שעושים את השטויות, סבבה? שטויות אתה מגדיר כמחבלים באלימות. שזה לא צריך להיות כאן. אוקיי. צריך להיות שוויונים, אתה יודע. כאילו, כל דבר בשכל. להיות, אתה יודע, שטחים משלהם, שהם יהיו בשקט שלהם, אנחנו בשקט שלנו. אבל אם זה יהיה מדינה אחת, אז מישהו מג'נין או רמאללה יכול לעבור לכאן, לחיפה, בכיף, כאילו. זה מדינה שלהם. אני חושבת הפוך ממנו, שלא, הם לא צריכים להיות שם. למה? זו המדינה שלנו. זו המדינה שלנו, ואנחנו צריכים להיות שם. לא הם. אנחנו צריכים את המדינה שלנו לעצמנו. אוקיי, ונו, ומה אתה אומר? אני דווקא ישר במה שזה. צריך להיות כאילו שוויון זכויות. כאילו בין כולם. אבל יש את האלה טיפה ג'ננה שחושבים, אתה יודע... משתמשים באלימות. תסביר לאנשים בחול מה אתה מתכוון בג'ננה. ענייני דת וכאלה. זה כאילו כבר לא צריך להיות. צריך להיות כבר שלום בין העמים ושהכל יהיה טוב. האם אתה חושב שהסיפוח של הגדה המערבית זה רעיון טוב? סיפוח לא רעיון טוב. למה? בגלל שיש את כל הקטע של המאזן הדמוגרפי, המאזן דמוגרפי של 2 מיליון פלסטינים שישנו פה את המדינה, אבל כן צריך להגיע להסדר מסוים שקודם כל צריך לחשב בצורכי הביטחון של המדינה. אתה חושב שמהימין, זה בא מהימין כרגע, הם עושים את זה לפתור את הבעיה? כאילו, זה הסיבה? שמה, של הסיפוח? לא, הסיפוח בא, כאילו זה פתרון, כאילו, לשאלה הפלסטינית. כאילו זה מה שהם, למה זה זה פתרון אחד, השאלה מה היו ההשלכות שלו. זה כן פתרון, ויש עוד כל מיני פתרונות שצריך לחשוב עליהם. השאלה מה הפתרון שיותר טוב לנו כישראלים. אז למה זה לא טוב? אתה מסביר למישהו בחו"ל, שאני לא מבין כלום. למה זה לא טוב? כן, מה הדמוגרפי? מה? כי נניח עכשיו יש לך במדינה 1.5 מיליון ערבים, אז אתה מוסיף עוד 2.5, יהיה לך 4, וזאת אוכלוסייה שברובה ענייה, תסתמך על ביטוח לאומי הרבה, תיקח הרבה כסף מהמדינה, לא תשרת בצבא מן הסתם, כנראה גם לא שירות לאומי, זה לא יתרום לנו לאוכלוסייה, זה לא אנשי הייטק שיעזרו לנו פה לפיתוח של הכלכלה. אני חושב שמבחינה כלכלית זה לא יראה טוב. עכשיו מדברים על הסיפוח של הגדה המערבית. את חושבת שזה רעיון טוב? כן. למה? שיהיה שלום. איך זה יגרום שלום? ניתן, נוותר, וזה יהיה שלום. זה אומר שכל הפלסטינאים, 2 מיליון פלסטינאים, יהיו להם אותם זכויות כמוך, שיהיו ישראלים. זה אומר שהם יכולים גם לעבור לכפר סבא, להיות השכנים שלה. הם שכנים שלי. אוקיי. יש לך שכנים, כאילו פלסטינאים? המנקה שלי ערבייה. לא שומע. המנקה שלי ערבייה. אני גננת בגן. אוקיי. יש לי עובדת ערבייה. אז ואם היא תהפוך להיות השכנה שלך? היא השכנה שלי. שכנה כבר. אוקיי. אוקיי. את לא רואה משהו שלילי בזה? אוקיי. את חושבת שהם רוצים את זה? כן. הם רוצים שיהיה להם זכויות. אוקיי.
נו. עכשיו מדברים על סיפוח הגדה המערבית. האם... סיפוח? כן, סיפוח. לא צריך אותם. למה? שישארו שם. הפלסטינאים? כן, חיים שלהם, שישארו שם. מי שלא, אם היהודים לא טוב לו, יכול לחזור לפה. אז אתה רוצה להגיד, לא צריך לספר. את כל הגדה המערבית שיש להם אכפת לך מהיהודים. מגיע להם, כן. מגיע להם אפילו. אוקיי, בסדר. Hey you guys, so I'm the translator working with Corey in this very crazy place. Show them the crazy place that we're in. If you want to hear more about what these people have to say, my people have to say, donate and you can hear much more.